local storage. local storage, אופן השימוש בו מאוד דומה ל-session storage. במקום לרשום session storage, רושמים local storage. זה כל הסיפור. אבל כשאתם מאחסנים key value pairs ב-local storage, מדובר באחסון של ה-key value pairs לקובץ או קבצים מאחורי הקלעים, ומדובר פה באחסון של key value pairs per דפדפן, לא per tab. כלומר, לא משנה מאיזה tab אתה תפנה ל-local storage, אתה פונה לאותו local storage אחד ויחיד. להבדיל עם session storage, שם יש לנו session storage נפרד לכל tab. אז בואו נכתוב דוגמת קוד. אני אקח את הדוגמה הקיימת ושנה אותה מעט, כך שבמקום לעבוד מול session storage תהיה פה עבודה מול local storage. אז יש לנו עכשיו קובץ בשם local storage 1.html, ומה שיהיה בו זה בעצם פנייה ל-local storage כדי להוסיף אליו key value pair color בתור key, וה-value יהיה green. ויהיה פה לינק לקובץ אחר, local storage 2.html, ו-local storage 2.html זה בעצם תהיה גרסה חדשה ל-session storage 2.html. ומה שיהיה כאן זה בסך הכל פנייה ל-local storage כדי לקבל את ה-value של ה-key color. ולמסך נדפיס color שווה משהו. עכשיו תראו, בואו ננסה לפנות ל-local storage 1.html. אז מופיע פה לינק, ואם אני אבדוק ב-resources את local storage, אני אוכל למצוא כאן את ה-key color וה-value green. מה שאתם רואים פה בהמשך זה שארית מהדגמה אחרת שעשיתי בקורס אחר. עכשיו, אם אני אפנה ל-local storage 2.html, ולא משנה אם אני אפנה בטאב הזה או בטאב אחר, בכל טאב ה-local storage הוא אותו אחד, אחד ויחיד, כי local storage קיים per דפדפן, session storage קיים per tab בדפדפן. דמיין שמאחורי הקלעים הם נשמרים בצורה מסוימת בתוך איזשהו קובץ, וזה בסך הכל דרך עבורנו לשמור נתונים שישארו שם להפעלה הבאה. הנתונים נשמרים כן, במחשב שעליו רץ הדפדפן שמציג את ה-web page. שימו לב, אם אני אפנה ל-local storage 2.html אבל מדפדפן אחר, במקרה יש לי כאן התקנה של פיירפוקס, color שווה נל. אוקיי? כמו שאמרתי, local storage הוא per דפדפן. שאלות לגבי local storage? אם נחשוב רגע למשל על אפליקציה למשל לניהול משימות, to do list, אפשר לשמור את כל האייטמס ב-local storage, ואז לא משנה מתי אני פונה ל-web page של אותו to-do list, אני אראה שוב את אותם items, יישלפו מה-local storage.